נגיד קודם כל תודה רבה על ההזמנה למרו של יונייה ולכל מועצת העירייה. לא, אני יכול לדבר ברמה אישית שאני מאוד... אני מאוד מחובר לחיפה, נולדתי כאן, ואני תושב שכונת כרמליה מגיל אפס. אני מאוד מחובר לעיר. אני חושב שכל אחד החבר'ה שיושב פה יחשוב באמת כאילו למה אנחנו נמצאים במקום שאנחנו נמצאים, אז לכל אחד יש את הסיבות שלו. ומה שציינת זה נכון, דבר שזה המשפחות, אחרי זה מערכת החינוך. אבל בכלל כל הסביבה החיפאית והעיר הזאת שנקראת חיפה, יחד עם תנועות הנוער והכל. זו סביבה מאוד בריאה לגדול בה. וזהו, ואני כן חושב, יש המון חבר'ה שתורמים במקומות אחרים בצבא, ויש מין מילה כזאת סביב קורס טייס שאני פשוט מגיע מצרכנים. אני באופן איתי לא מרגיש שעשיתי משהו יותר משמעותי עכשיו משעשיתי בשלוש שנים שקדמו לזה. חתוך את השמיים. טוב, המון חלק לפעמים הם באמת אנשים טובים שעושים דברים גדולים, גם מערכת הצבאית וגם מחוצה לה. וזהו, מאוד חשוב לשמר מה שנקרא את החיפאיות. אני לא יודע אם כל אחד יוכל להגיד כאן אם הוא יחזור לכאן, אבל בעצם יש המשפחות שלנו כאן. אז תמיד נשאר בסביבה הקרובה לחיפה ונשמח אחרי סוף דרכנו הצבאית, אני מדבר לפחות בשם עצמי, כן לעשות משהו משמעותי בעיר הזאת ולחזור לכאן.